אחד מופלטה. אז בעצם יש לנו כאן קילו קמח, כף סוכר, כפית מלח, ממש מעט שמרים ושתיים וחצי כוסות מים. אני אלוש את הבצק ואתן לו לנוח בערך רבע שעה. אז אחרי שלשתי את הבצק, עכשיו יש לי כאן מגש עם שמן בנדיבות. אני משמנת את הידיים ואני לוקחת מהבצק. עיגול בצק, יוצרת כדור ומניחה אותו בשמן. כך בעצם עד שהגיע לי מגש עם מלא כדורי בצק, הם בעצם ינוחו עד שאני אתחיל להשתמש בהם, להשטח כל כדור בצק למשטח דק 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 דק. עכשיו אני מתחילה את ההכנה של המופלטות. בעצם יש לי כאן את כדורי הבצק שאנחנו קצת בשמן, בערך 10 דקות. אני מגיעה לגז, ובאמת בעצם במחבת להתחמר, כמובן שהמחבת נפתחה. אני לוקחת כדור בצק ראשון, ומתחילה לשטח אותו ואני מניחה בעצם את המופלטה הראשונה. לפני שאני מניחה את המופלטה השנייה, אני הופכת את הראשונה, שבעצם נעשתה כבר מצד אחד, ומניחה עליה מופלטה השנייה. עד שבעצם תהיה לי ערימת מופלטות, אני הופכת שוב, וכך ממשיכה ליצור מופלטה אחר מופלטה, עד שיש לי מלא מלא מופלטות. טוב, אז המופלטות שלי מוכנות. סידרתי אותן יפה על מגש שממש מתאים למדינה. גלגלתי בתוך המופלטות חמאה ודבש. אפשר שוקולד או ממש בא לכם. ואין כמו לסייר בחג עם מונה טובה, גם בהרכב המשפחתי המצומצם בבית. תרווחו ותתרגלו.